איפה נמצא האושר שלנו? האם הבחור הזה יסב לנו אושר? האם הבחורה הזאת תסב לנו אושר? האם העבודה החדשה שהתחלנו תסב לנו אושר? האם הבחירה שבחרנו תסב לנו אושר? או הקריירה שאנחנו הולכים אליה? או עסק החדש שפתחנו? מה יסב לנו אושר? שאלת השאלות. איפה הוא נמצא? אז קודם כל, טאדאם! הנה האושר נמצא בארץ ישראל שלנו הקטנה, בצפון הארץ. ולגבי שאלת האושר איפה הוא נמצא בתוכנו, זו לא השאלה הנכונה. השאלה הנכונה היא לא איפה האושר נמצא, אלא איך אנחנו מצליחים לייצר רגשות חיוביים כל פעם מחדש, וזה לא משנה אם אנחנו חווים דברים טובים, אז לייצר רגשות חיוביים, או אם אנחנו חווים דברים לא פשוטים, ואנחנו יודעים לייצר רגשות חיוביים כדי לשרוד אותם. אני אתן לכם דוגמה, אתמול ישבתי עם בדודה שלי בארוחת ערב, והיא סיפרה על חברה שלא משנה לאיזה סרט היא תלך, ולאיזה מקום מפואר היא תלך, ולאיזה טיול היא תלך, כל הזמן התגובה שלה תהיה, כששאלו אותה איך היה, היא תגיד, לא משהו. אז זה בדיוק העניין. עד כמה אני יודע לייצר רגשות חיוביים, כשאני נמצא בסיטואציה מסוימת, במקום מסוים, הרי אף אחד לא הכריח אותנו ללכת לסרט או לעשות את הטיול הזה והזה. זו דוגמה אחת. דוגמה שנייה לגבי איך אנחנו שורדים עם מצבים קשים. הרי כולנו חווים כאבים, אכזבות, פרידות, חילופי עבודות, מצב בעסק שהוא לא בהכרח תמיד טוב. והשאלה היא, איך אני יודע לייצר את הרגש החיובי ולמנף את זה על המקום שבו אני אומר, אוקיי, זה מה שקרה לי, מה אני עושה עם זה עכשיו? לצורך העניין אתן לכם דוגמה, למשל כשאני קיבלתי איזשהו שוטר עצר אותי בכביש ואמר לי לשים לב לגבי הנסיעה שלי והוא רוצה לתת לי דוח, אז אני אמרתי, נכון שזה מבאס, זו התגובה הראשונית שלי, שזה פסה וזה מעצבן, והתגובה השנייה זה טוב שזה קרה כדי שאני אשים לב להבא, כי זה יכול להיגרם במצב הרבה יותר גרוע, אז באמת זה כדי לתת לי איזושהי נקודת אור. אז זה לגבי האושר. דבר שני שאני רוצה לתת לכם היום זה נוסחת אושר מפי פסיכולוג יהודי אמריקאי שנקרא מרטין סליגמן, שהוא חקר את נוסחת האושר ואיך מגיעים לאושר נצחי, והוא טוען שיש שני מרכיבים שחשוב שאנחנו נעבוד איתם כל הזמן באופן תמידי. אני באופן אישי תמיד עושה את זה. שני המרכיבים הם בשבילכם היום, אני אתן לכם את זה במתנה. האחד זה לדעת ליהנות מהנאות הקטנות שבדרך. לעצור באמצע הדרך וליהנות מזה. כמו שעכשיו אני בדרך לעבודה בצפון, בצפון הארץ, בצומת גולני, אז אני יודעת לעצור רגע וליהנות. הנה הנתינה שלי אליכם, זה איזשהו משהו שמספק אותי. זה הנאות קטנות שבדרך. המרכיב השני לאושר זה למצוא את המשמעות בחיים שלנו. כי הטענה היא שאנחנו נמצאים באיזשהו ריק תמידי ואנחנו כבר שכחנו מה המשמעות של החיים שלנו. אז לייצר לעצמנו איזושהי משמעות בחיים ותמיד לשאוף אליה, זה עוד משהו שיאפשר לנו ויהווה את האושר שלנו. כמו למשל, במקרה שלי, מודל MIH, Make It Happen של קיווי, שאני רוצה להנגיש אותו למה שיותר אנשים כדי שבאמת יחוו את המימוש העצמי שלהם וישיגו את היעדים שלהם. זה איזושהי אידיאולוגיה שלי, איזושהי משמעות שלטעמי בחרתי שהיא תהיה לי בחיי, ואני מרגישה מבחינתי שזה הדבר הנכון לי, ואני תמיד עובדת בשני המישורים האלו, גם ההנאות הקטנות שבדרך תוך כדי תנועה, וגם תמיד זוכרת את המשמעות הארוכה טווח שיש לי בחיים. אז אני מזמינה אתכם לעשות שלושה דברים. אחד, לדעת לתרגל את הרגשות החיוביים שלכם, אם זה באמירת תודה, אם זה בלמצוא את הדבר הטוב בכל דבר שקורה לכם. השני, זה לדעת לעשות פאוזה קטנה ולעצור וליהנות מהדברים הקטנים שבדרך. והשלישי, זה לזכור את המשמעות שלכם בחיים, כל אחד והמשמעות שלו. שיהיה לכולנו המשך יום נפלא ומלא מלא מלא אושר מפסגת האושר. ביי, קיווי אקספרס טיווי, עינת סעדון.